שלום ובוקר טוב לכולם. ברוכים הבאים לפודקאסט קפיטליזם קשוב. אני שרית נתנאל, אני מכוונת אנשים להצלחה. אני משלבת בין שני תחומים עיקריים, גיוס והשמת בכירים, לצד אבחון וייעוץ אישי לקריירה, להתפתחות אישית והגשמה עצמית. והיום אני נרגשת לארח את תומר צוקר. תומר הוא אחד האנשים המובילים בעולם השיווק והטכנולוגיה, עם ניסיון של למעלה מ-20 שנה בחברות הייטק גלובליות ובסטארט-אפים חדשניים. כיום הוא מכהן כסמנכ"ל השיווק בחברת DID, חברה פורצת דרך בתחום הבינה המלאכותית הגנרטיבית. בעברו תומר הוביל מהלכים שיווקיים משמעותיים באמזון, במייקרוסופט, ב-IBM, בקריון. הוא גם מייסד שותף של קהילת לינקרס, קהילת נטוורקינג ענקית בלינקדין, שמחברת בין אנשי שיווק, מכירות ויזמות. ואני ממש שמחה ומתרגשת לארח אותך כאן. תומר, ברוך הבא לפודקאסט קפיטליזם קשוב. היי שרית, ותודה רבה, אני שמח להיות פה, ותודה על ההקדמה. תודה לך. אז על מה נדבר היום? אז היום אנחנו ככה באמת נחקור איך הופכים טכנולוגיה מתקדמת לכלי שמייצר גם רווחים וגם השפעה חברתית. אנחנו נשמע מתומר איך DID מצליחה לשלב בין חדשנות, אתיקה ואחריות חברתית. מה האתגרים שבדרך? איזה פרויקטים הוכיחו שאפשר לשנות מציאות בעזרת AI? ניגע גם בשאלה איך חברות אחרות יכולות להתחיל לשלב AI לטובת ESG, ואיך משקיעים מבינים שהשקעה כזאת היא לא רק nice to have, אלא גם רווחיות. אז תומר, בוקר טוב שוב, וככה לפני שנצלול פנימה, אני אשמח אם תוכל לספר לנו קצת על הפעילות העסקית שלכם, איך בדיוק הטכנולוגיה שלכם עובדת, למי היא מיועדת, איך היא מייצרת ערך בשוק התחרותי שבו אתם פועלים, איפה אתם מציבים את הגבולות שלכם בין חדשנות, רווחיות ואחריות חברתית. וואו, הרבה שאלות, כן. אני אנסה לענות עליהן ככה לפי הסדר. אז נתחיל קצת על DID. DID היא חברת סטארט-אפ שקמה בישראל, פועלת בעצם בכל העולם, יש לנו צוותים מפוזרים בכל העולם, ואנחנו אחת מהחברות המובילות בתחום שנקרא AI Avatars. בעצם אבטארים, אנשים דיגיטליים שהם מבוססים על בינה מלאכותית, על AI. החברה קמה כבר ב-2017, בתחילת הדרך היא עסקה בפעילות דומה אך שונה, היא בעצם פיתחה טכנולוגיה שמונעת גניבה של תמונות וזהויות, וואו. כן, בתחום הסייבר, מהמם. ובשלב מסוים, עוד לפני ההתפוצצות הגדולה של Generative AI, החברה עשתה פיבוט, איזשהו שינוי כיוון כזה, זה בשפה של הסטארט-אפים, אהה. ולקחה את אותה טכנולוגיה, אבל העבירה אותה באמת שדה משחק אחר, כשהטכנולוגיה הבסיסית שלנו בעצם מאפשרת לקחת תמונת סטילס, תמונה רגילה, נגיד תמונה של אח-שרית, אהה. בתוך 2-3 שניות להפוך את תמונת הסטילס בעצם לאבטר מדבר, מטורף. ב-120 שפות עם ליפסינק מושלם. אחד הפרויקטים הראשונים שעשינו היה עבור חברת סטארט-אפ, חברת הייטק ישראלית אחרת שנקראת MyHeritage, שבעצם אפשרנו בעצם למשתמשים שם לקחת תמונות של קרובי משפחה שלהם, אם איתנו או לא איתנו כבר, ובעצם להנפיש אותם כזה סטייל הארי פוטר, להחזיר וואו. אותם כביכול לחיים, ובאמת זה mind blowing, זה באמת מעיף את הראש. מאז כמובן התפתחנו בצורה משמעותית, גם הטכנולוגיה התפתחה בצורה משמעותית, והיום נוצרו בעולם כבר מעל 250 מיליון וואו. אנשים דיגיטליים, מה שנקרא, אבטרים, אנחנו וואו. קוראים להם אנשים דיגיטליים. אנחנו חברת פלטפורמה, יש לנו ממשקי פיתוח, זה נקרא API, יש בעולם כבר מעל 300 אלף מפתחים שיש להם גישה בעצם לקוד שלנו, והם יכולים לייצר פתרונות ותוכנות וכלים שבהם מדהים. משובצים בעצם האבטרים שלנו. ואחד הדברים המדהימים שהשקנו ממש לפני שנה, זה סוג חדש של אבטרים, היינו לדעתי הראשונים בעולם שהוציאו דבר כזה, זה נקרא אבטר אינטראקטיבי, זאת אומרת אבטר שיודע לדבר בזמן אמת, בקול שלו, מדהים. וניתן לדבר איתו בחזרה בקול שלנו, ואנחנו נדבר על זה קצת יותר, כי באמת זה עולמות תוכן וואו. מדהימים, כן, לא וואו, משעמם. זה באמת מרתק ומדהים, ואתה יודע, אנחנו פה מדברים על קפיטליזם קשוב, ואחד הערכים המרכזיים של קפיטליזם קשוב זה ההשפעה החיובית על החברה. וב-DID אתם לא רק מחדשים טכנולוגית, אתם גם משלבים בעשייה חברתית. איך אתם מחליטים איזה פרויקטים ושיתופי פעולה לקדם?
מה גורם לך נגיד להגיד, וואו, זה בדיוק מה שבא לנו לעשות? איך אתם מאזנים בין האינטרס העסקי לערך החברתי? אז כדי לענות על זה אני אלך לכמה צעדים אחורה. כן, הרעיון הוא באמת לבוא ולראות איך אנחנו יכולים לרתום את הטכנולוגיה שלנו בעולמות הבינה המלאכותית כדי לעשות טוב. אנחנו קוראים לזה AI for good, בינה מלאכותית לעשיית הטוב, וזה מתחיל קודם כל בהחלטה עקרונית של המייסדים של החברה, של גיל, של סלע, של אלירן, שרוצים לעשות טוב באמצעות הטכנולוגיה. עכשיו, זו החלטה לא טריוויאלית, כי בסוף אנחנו נכון, חברת סטארט-אפ שרוצה להרוויח כסף, כמו כל חברה עסקית מסחרית אחרת, ואנחנו נמצאים בעולם תוכן סופר תחרותי, נכון, אולי הכי דינמי היום בתעשיית הטכנולוגיה ואולי בהיסטוריה. כן, באמת הקצב ההתפתחות הוא באמת מטורף, ובתוך כל הדבר הזה לבוא ולהחליט שעושים גם דברים טובים לטובת החברה, זה משהו שהוא בעיניי לא טריוויאלי. אז קודם כל ממש, שאפו ענקי למייסדים. אנחנו חברנו בשלב די מוקדם ליזמת חברתית, ואני אזכיר את השם שלה כמה פעמים פה, כי כן, מאוד חשוב לי לתת לה קרדיט. כן, שירן מלמדובסקי מלמד. שירן היא יועצת בתחום האימפקט, יזמות חברתית, היא הצטרפה ל-DID בשלב מסוים, היום היא בעצם מובילה תחום האימפקט ב-DID, אבל היא גם מנהלת בעצם חברה משלה שנקראת Generative AI for Good. היא מקסים, מדהימה, אישה באמת מדהימה, שחלק גדול מהפרויקטים שנדבר עליהם היום היא בעצם יזמה אותם, הובילה אותם יחד איתנו. ואני אגיד תודה גם לצוות, צוות השיווק, הצוות שלי שבעצם עוזר בעצם לקדם את הפרויקטים האלו, לממש אותם, להפיץ אותם, לתקשר אותם, ובאמת נעשית עבודה מאוד מדהימה, ונדבר על כמה פרויקטים וכדי שכולם ידעו על מה אנחנו מדברים. אז אני אחזור לשאלה שלך, איך בוחרים? כן, אז הבחירה קשה, כי אנחנו מקבלים הרבה מאוד פניות, ולצערי יש הרבה צורך גם, זאת אומרת נכון, יש הרבה צורך, ברוב כן, המקרים נפגשים ב, בכאבים של אנשים, או בכאבים של אהה, ארגונים, או בצער, או בדברים שהם פחות משמחים, ואנחנו מנסים באמצעות הטכנולוגיה שלנו לנסות להקל, או באמת להביא טוב ככל שניתן. אז חלק מהפרויקטים צמחו פה מתוך ישראל, בגלל שאנחנו פה, המשרדים הראשיים נמצאים בתל אביב, אנחנו מכירים את האטמוספירה המאוד מורכבת שאנחנו חיים בה, והיא באמת מורכבת. והפרויקטים הראשונים שעשינו בתחום היזמות החברתית היו בעיקר עבור השוק הישראלי ולצד עמותות וארגונים ישראלים. אנחנו גם התרחבנו ומתרחבים כמובן גם לעולם. אז זו נקודה ראשונה, איפה הפרויקט מתקיים. הנקודה השנייה זה מה באמת הפוטנציאל של האימפקט שאנחנו יכולים להביא. זאת אומרת, אנחנו רוצים להגיע לכמה שיותר אנשים כדי באמת לייצר אימפקט אמיתי בצורה סקלבילית, וזה דבר נוסף שהוא נלקח בחשבון. והדבר השלישי הוא באמת מה הערך המוסף של הטכנולוגיה שלנו בתוך הפרויקט. זאת אומרת, חשוב לנו להיות באמת גורם שהוא באמת דומיננטי, מוביל, משמעותי בתוך המיזם, ולא איזושהי טכנולוגיה איזוטרית או גימיק. לא, חשוב לנו ממש לרתום את הטכנולוגיה לטובת הליבה של המיזמים החברתיים, וזה חלק מהשיקולים שלנו שאנחנו בוחנים אותם. כמובן יש פרויקטים שלא ניכנס אליהם, אנחנו לא כן, נוגעים בדרך כלל בפרויקטים עם גוון פוליטי או דברים שהם שנויים במחלוקת. אנחנו מאוד מאוד קשובים, זו מילה שככה מאפיינת את כן, הפודקאסט, אז אני תמיד משתמש בה. נכון, קשובים גם לדברים האלו, ובאופן כללי אנחנו הגדרנו לעצמנו הרבה מאוד סטנדרטים שלא בהכרח הם סטנדרטים שנגזרים מרגולציה או מחוק, כי התחום הזה כל כך חדש שהרגולציה איפשהו מאחורה. ממש הגדרנו לעצמנו את הסטנדרטים, ויש מקומות שפונים אלינו ואנחנו לא מאפשרים שימוש בטכנולוגיה שלנו. אם יהיה זמן נדבר גם על הדברים האלה. מצוין. אז קודם כל באמת שיקולים חשובים מאוד, ושאפו גדול לשירן ולצוות שלכם ולך. זה באמת כל כך חשוב למצוא את האיזון הזה בין רווחיות לערך חברתי, ומדהים איך אתם מצליחים לשלב את זה בצורה כל כך מרשימה. ואני ככה סקרנית לשמוע אם היו פרויקטים שבהם הרגשתם שהטכנולוגיה שלכם משנה מציאות. נגיד איזה תגובה שקיבלתם שריגשה אותך ככה במיוחד. לשמחתי אני יכול לשתף בכמה פרויקטים. אחד הפרויקטים הראשונים שנעשה לפני כבר בערך 4 שנים לדעתי, מהמם. זה באמת מיזם ששירן הובילה אותו יחד עם DID וגופים נוספים ופורום מיכל סלע, קמפיין אהה, מאוד מאוד זכור,
מצמרר שנקרא הקשיבי בקולי. אהה, יצא לי באופן אישי גם להיות מנטור באקסלרטור של פורום מיכל סלע, אז אני מכיר את הנושא הזה גם מזוויות נוספות, והרעיון היה להביא את הפנים ואת הקולות של נשים שנרצחו, וואו, כולל כמובן מיכל סלע זיכרונה לברכה, זה נעשה בשיתוף עם לילי בן כן. עמי אחותה, מהמם, ולהביא את הקול שלהם ובעצם להקים זעקה מהמם, מקולן, כמובן וואו, זה קולות מדובבים, ולקרוא לציבור הרחב, גברים ונשים, להשמיע את הקול, לא, לא להיעלם באלף לנוכח אלימות, וזה היה מהמם, קמפיין שהוא באמת זכור, זה קמפיין וואו, שרץ גם בטלוויזיה, והוא גרר איתו הרבה מאוד שיחות למוקדים של נפגעות תקיפות, לדעתי תוך 24 שעות היו מעל 1,000 פניות, וואו, לבוא ולייצר מודעות, והייחוד של הקמפיין הזה היה היכולת לבוא ולקחת באמת את הטכנולוגיה הבסיסית שלנו, כן? 4 שנים אחורה במונחים של AI זה נצח, ממש, אבל זה היה באמת היכולת לבוא ולקחת את התמונות של נשים שראינו אותן במקרה הטוב מעל דפי העיתון, או תמונות סטטיות באינטרנט, ובעצם פתאום להפוך אותן לדמויות שמדברות וואו, עם הקול שלהם, עם האינטונציה וואו, שלהם, ובעצם מספרות את מצמרר, הסיפור שלהם, זה באמת מצמרר. וזה פרויקט באמת שהוא, אני בתקופה ההיא לא עבדתי ב-DID, צפיתי בזה, כן, ואני זוכר באמת את התחושה שלי כשראיתי את זה פעם הראשונה, באמת, זה באמת מטורף. אז ממש, זה פרויקט באמת שהוא מאוד מאוד זכור. לפני כן, כשנתיים עשינו שיתוף פעולה עם מצעד החיים הבינלאומי. מהמם, זה היה לפני שנתיים, ציינו 80 שנה למרד גטו ורשה, וואו, ובעצם הרעיון היה לבוא ולתמוך בעצם בהנצחה של גיבורי המרד. וואו, נעשה פה עבודה מאוד מאוד קרובה, גם חלק מהצוות שלנו גם נסע למצעד החיים בפולין, אבל הרעיון היה לבוא ובעצם להקריא או לדבב את יומנים של גיבורי המרד, מרדכי אנילביץ' וכל מהמם, השותפים, בעצם כל הגיבורים, ונרתמו לטובת המיזם גם אומנים מפורסמים כמו שלמה ארצי וריטה וואו, ושלומי שבת ורן דנקלר ואחרים, שבעצם דיבבו את הקולות והביאו בעצם את הקולות כשהדמויות עצמן שאנחנו מכירים אותן בתמונות מציבות ככה מדפי ההיסטוריה, בעצם גם הן הפכו, בעצם חזרו לחיים במרכאות כמובן, וסיפרו את הסיפור שלהם בגוף ראשון. מטורף, באמת לשמר את הזיכרון גם באנגלית גם בעברית, זה קיבל כיסוי תקשורתי מאוד מאוד רחב, וזה עוד שיטה או עוד גישה לבוא ולהגיע לראש וללב של הדורות הצעירים, ושוב פרויקט המשך של זה, פרויקט צד של זה, גם שיתוף פעולה עם קיבוץ מורדי הגטאות, לייצר איזו אפליקציה משחקית לטובת תלמידים שמגיעים בעצם מהמם, לבקר במוזיאון. באמת אני חושב שאנחנו מדברים על בינה מלאכותית, אבל בסוף מהמם, היד שמאחורי ההגה היא יד אנושית מאוד, ולב אנושי, שזה מאוד, יותר חשוב אפילו, ובאמת כן, הם מנווטים. הטכנולוגיה זה כמו פלסטלינה, השאלה מה את רוצה, איזה, את יודעת, איזה דגם את רוצה לייצר מטורף. ממנה, ויש פרויקטים נוספים כמובן שאפשר לדבר עליהם, פרויקטים מאוד מאוד מרגשים. רק ממש, תגידי לי אם את רוצה שאני אמשיך, אני יכול לדבר על זה זה הרבה. באמת מטורף ומרגש, וסיפורים כאלה תמיד מרגשים, ותמיד נותנים ככה משמעות אמיתית למה כן. שאתם עושים. הפרויקטים שלכם באמת נוגעים בעומק הנשמה, ואני ככה שואלת, איך מתמודדים עם האחריות העצומה של לגעת בנושאים כל כך רגישים באמצעות ה-AI? כן, אז הנקודה מאוד טובה, הזכרתי את זה מקודם לגבי הנושא של הרגולציה וחוקים, אז אולי אני נקדיש לזה עוד כמה דקות. כן. אה, תראו, אנחנו מדברים על בינה מלאכותית כבר עשרות שנים, כן? מהמם. עשרות שנים, המונח הזה התפתח בשנות ה-50 של המאה הקודמת, אבל ברוב השנים, עד לפני, הייתי אומר שנתיים שלוש, זה מהמם. היה חצי סוד כמוס לאנשים שהם מאוד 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 טכנולוגיים, מדעני נתונים ומומחי בינה מלאכותית בהארדקור, זאת אומרת אנשים כן. שמתעסקים לא יודע, ראייה ממוחשבת, עיבוד שפה טבעית וכולי, אבל מה שקרה לפני מספר שנים, לא ארוך, לא רב, שנתיים שלוש, נוצרה בעצם הבינה המלאכותית היוצרת, ה-Generative AI, אהה. שבעצם הנגישה את העוצמה של AI בעצם להמונים. ושם ראינו בעצם את האימוץ הגבוה מאוד, המואץ מאוד של כלים כמו ChatGPT ומידג'רני אהה. וכלים
רבים נוספים וגם DID. העניין הוא שהטכנולוגיה מתקדמת בקצב כל כך מהיר, מהמם, שכל הצד המשפטי הלגלי נשאר באיזשהו מקום מאחור, ולא קיימת היום רגולציה מוסדרת לרוב התחומים, כולל נושא של זכויות יוצרים, כולל מהמם, נושאים של אתיקה, כולל נושאים של שמירה על פרטיות. יש כמה, וכמובן הם משתנים מאזור בעולם לאזור בעולם, אנחנו חברה גלובלית, בעצם צריכים מהמם. להתאים את עצמנו לרגולציות שונות, ומה שאנחנו החלטנו זה בעצם קודם כל לייצר לעצמנו את הרף, את כן, הסטנדרטים שלנו, כדי לבוא ובאמת לשמור על שימוש ראוי והוגן בטכנולוגיה שלנו. אז אני אתן כמה דוגמאות ואז נחזור לשאלה. כן. אם מהמם, תרצי לדוגמה לייצר איזשהו סרטון, לייצר אבטר של מהמם, דונלד טראמפ כנשיא ארצות הברית ולהכניס בפיו כן, איזשהו טקסט שלא בהכרח הוא אמר אותו, כן. אז את תיחסמי, בעצם לא נאפשר לך לעשות את זה, כי אנחנו בעצם מונעים אפשרות לייצר אבטרים של דמויות של וואו, מפורסמים, איזה אלא אם כן, אחריות יש פה. כן, עכשיו זה מקשה עלינו, כן, כן, אבל אנחנו מאמינים שזה הדבר הנכון, כי בסוף אנחנו רוצים לחיות בעולם שאנחנו נדע להבחין בין אמת לבין פייק, נכון. וגם אנשים שאנחנו יודעים שזה האנשים שהם רוצים לייצר לעצמם אבטרים, אנשים מפורסמים, והיה לי מהמם, כמה שיחות כאלו, אפילו כן. קצת מצחיקות, אבל הבן אדם היה צריך להוכיח שהוא הבן אדם. זאת אומרת, וואו, להציג תעודה מזהה וכך הלאה. אנחנו וואו. מאפשרים לדוגמה גם לעשות שיבוט של קול. זאת אומרת, אפשר לקחת דגימה של קול של בן אדם ובעצם להפוך אותו לקול סינתטי, ואז אותו בן אדם ידבר בשפות שונות אבל עם אותו גוון קול. אז גם פה ממש דוגמים את הקול והוא צריך לתת חתימה קולית, באמת להוכיח שהוא אותו בן אדם. אז אני אומר, קודם כל, כמו מטורף. כל הקונטקסט של השיחה, זה הכל מתחיל מהאנשים מאחורי הקוד, נקרא לזה ככה, כן. וזה הסטנדרטים שאנחנו הצבנו. כמובן הפרויקטים שהזכרתי מקודם וגם פרויקטים נוספים תמיד נעשים בתיאום ובשיתוף עם הארגון או העמותה הרלוונטית, אם זה, אם הזכרתי מקודם את הקשיבי בקולי עם פורום מיכל סלע, כמובן באישור המשפחות מהמם, ובשיתוף המשפחות, וגם פרויקטים נוספים. אחד מהתחומים שנכנסנו אליהם יותר ויותר בשנה האחרונה זה תמיכה לאנשים עם מוגבלויות, disabilities, וואו. בעיקר מוגבלויות שקשורות לעולם התקשורת, מהמם, וספציפית אנשים שהם סובלים מ-ALS, מחלת ניוון שרירים קשה. כן. אני יכול לתת פה שתי דוגמאות ולהבין איך אנחנו בעצם עובדים ביחד, כי מהמם, זו נקודה מאוד מאוד טובה. אז לפני מספר חודשים חברנו לעמותת ישראל ALS, זו עמותה מהמם, שמובילה אותה אפרת כרמי, מדהימה, והם רצו בעצם לצאת בקמפיין לגיוס תרומות אהה, לעמותה, כשהתרומות כמובן הם מיועדים לעזרה בעצם לאנשים מהמם, עצמם, לחולי ה-ALS ולבני המשפחות שלהם, ושם בעצם חברנו לאישה מדהימה ומעוררת השראה, אהה, דבי, שהיא חולת ALS, וואו. מגיל מאוד מאוד צעיר יחסית, מגיל 19, ודבי מרותקת לכיסא גלגלים, והיא מהמם, משתמשת במערכת מיקוד מבט, שבעצם באמצעות תנועות העיניים היא יכולה להקליט על מקלדת וירטואלית, והמקלדת בעצם יוצרת קול מסונתז, קול סינתטי, ובאמצעות השילוב הטכנולוגי הזה היא בעצם יכולה לתקשר עם העולם. ודבי אדמוני, לא אמרתי את שם המשפחה, אני מתנצל, ואנחנו בעצם לקחנו תמונה של דבי, כמובן עם דבי, בשיתוף עם דבי והעמותה עצמה, מהמם, ובעצם הפכנו את דבי לאבטרית, ובעצם מהמם, האבטרית הזאת היא בעצם ליוותה את הקמפיין ובעצם השמיעה את הקול של דבי, ודבי עצמה לצערנו לא יכולה לדבר מהמם. בצורה טבעית, ובעצם כן. השמיעה את הקול שלה ובעצם קראה וואו. בעצם לאנשים לבוא ולתרום, ואחד הדברים המרגשים שדבי הגיע לנו למשרדים ועשינו מפגש עם כל העובדים, באמת היה מאוד מרגש וסיפור מדהים, ובאמת אישה מעוררת השראה, שהיא סיפרה לנו שהיא ראתה את האבטרית שלה מדברת, זה היה הפעם ראשונה שהיא ראתה את השפתיים שלה זזות, וואו. זה הרבה מאוד שנים, כן. וואו. לפני מספר חודשים לא רב, בערך חודשיים או שלושה, חברנו לחברת לנובו העולמית, מהמם, יחד עם קרן שנקראת סקוט מורגן פאונדיישן, זאת קרן בארצות הברית שעוזרת לחולי ALS וחברות נוספות, ובעצם יצרנו פתרון דומה אבל קצת שונה, משתמש בטכנולוגיה אחרת שלנו, טכנולוגיה מהמם. שלא של תמונה לוידאו אלא וידאו לוידאו, וואו. ושם יצרנו אבטרים היפר ריאליסטיים שעזרו לאנשים שהם חולי ALS. גם פה המטרה הייתה לבוא ולהעלות המודעות גם למחלה וגם לאופציות
הטכנולוגיות כדי להקל על החולים. ואחד הסיפורים המרגשים שהצ'רמן, בעצם הנשיא והמנכ"ל של לנובה העולמית, עמד על הבמה בכנס בארצות הברית, והוא הקרין את הסרטון הזה של אדם שאמר שזה פעם ראשונה כאילו האבטר שלו, הקריא לבן שלו סיפור לפני השינה. אז יואו, זה באמת מסוג וואו, הדברים שנותנים משמעות לעשייה מדהימה, היומיומית שלנו, שברובה היא, כן, טרפת, כן? אבל ממש. יש את הרגעים האלה שבאמת, שמאפשרים לעשות שנייה זום אאוט ולהגיד, אוקיי, יש פה משהו מעבר ליום יום, מעבר לדאוג לגמרי, לזרם ההכנסות ולטיפול בתקלות ולפתח את המוצר, אפשר באמת להחזיר טוב. אז מהמם. זה הצורה שאנחנו עובדים, זה תמיד נעשה בשיתוף עם, ולא עושים דברים כאילו מעל, או שלא בצורה שקופה וברורה. אתם עושים את זה מדהים, זה באמת כאילו נושאים כל כך עדינים ורגישים וכל כך מלאי אחריות. אתה יודע, כמי שעוסקת ככה בהכוונה לקריירה, בהתפתחות אישית, אני יודעת כמה חשוב למצוא את החיבור בין תשוקה לעשייה עם משמעות. וכשאני שומעת על הפרויקטים החברתיים שלכם, זה ברור שזה בדיוק מה שאתם עושים. ואני ככה שואלת, אבל איך מתמודדים, איך אתם בעצם מודדים הצלחה בפרויקטים עם השפעה חברתית? הרי בסוף אתם גם ארגון חברתי, ארגון רווחי. יש לכם מדדים מסוימים שאתם בעצם מסתמכים עליהם, או תגובות מהשטח, אולי אפילו ככה תגובות בקמפיין שעשיתם של עמותת ALS, אם אתה יכול ככה לשתף אותנו במדדים האלו של הרווחיות. כן, אז הפרויקטים שהזכרתי מקודם הם פרויקטים שנעשו מה שנקרא פרו בונו, לא הפקנו מהם רווח. זה בעצם תרמנו את הטכנולוגיה שלנו, את היכולת להשתמש במוצרים שלנו, לייצר את האבטרים, לאמן את האבטרים כי צריך לאמן אותם. אז הכל נעשה באמת בסוג של תרומה בעצם לעמותות, לקהילה. אנחנו נוגעים בדרך כלל בקמפיינים האלו ב- בחלק העליון של המשפך השיווקי. יש מודל כזה שנקרא מהמם, משפך שיווקי, מרקטינג פאנל, הוא מתחיל תמיד מיצירת מודעות. אז במקרים האלו זה לייצר מודעות למרד גטו ורשה, לייצר מודעות לאלימות מהמם. משפחתית, לייצר מודעות לחולי ALS, לייצר מודעות כל סוג אחר של קמפיין שאנחנו עושים. בדרך כלל המדדים פה, אנחנו שנבדוק אותם, זה כמות חשיפות, או כמות אוקיי. מהמם, הקלקות, או כמות מעורבות, אינגייג'מנט, אוקיי? כמה שיתופים מהמם. היו, כמה תגובות קיבלו וכך הלאה, אזכורים בתקשורת, מקומית, תזכורת הגלובלית. אנחנו פחות מודדים בקמפיינים האלו מכירות, כי אוקיי, זה לא המטרה שלהם, בסדר? כן, המטרה שלהם באמת לבוא מדהים. ולייצר מודעות. ספציפית בקמפיינים של גיוס תרומות, אז מן הסתם בודקים האם המטרה הושגה גם, בסופו של דבר של כן, גיוס תרומות, כן, אבל זאת תהיה המטרה בדרך כלל של הגוף, של העמותה שבעצם מובילה את הקמפיין, מדהים. לא של DID. וכן, אני יכול לשתף בעוד כמה פרויקטים נורא מעניינים. כן, לפני, דעתי זה היה ביום האישה שנה שעברה, אנחנו עכשיו נמצאים ממש לפני יום האישה, חודש האישה. מהמם, כן, פרויקט מדהים שגם שירן הובילה אותו יחד עם השלטון המקומי, עיריית תל אביב אהה, וגופים נוספים. פרויקט שנקרא בת בזמן, זה כאילו קצת אוקיי, משחק מילים מבת, זה גם בית תף, כאילו כן, בת, וגם בת, כן, כאילו הגעת. מהמם, זה פרויקט שבעצם הפגיש בין 8 נשים מובילות בחברה הישראלית, אה, יעל ארד, סיוון מאיר מהמם. ונשים נוספות, עם בנות 16-17 נערות וואו, שמובילות כל אחת בתחום שלהם. המפגש היה בין האבטריות של הנשים בעצם מגיל 16, זאת אומרת איזה לקחנו תמונות מדהים. שלהם מגיל 16, כן, הפכנו אותם לאבטריות, והן כן, דיברו עם הנערות האמיתיות, וואו, ובעצם הביאו להם את הפרספקטיבה שלהם ממרום שנותיהם ושנות הניסיון שלהם. והיה מפגש נורא מעניין. היה גם אירוע וואו, שזכיתי להשתתף בו בעיריית תל אביב, שבעצם הפגיש בין הנשים האלו לנערות עצמה, באמת מדהים. איזה סיפור מדהים. אז פה נחזור למטרה. המטרה הייתה כן, לבוא ולעודד מובילות נשית מהמם, מכל גווני האוכלוסייה, מכל כן, יהודיות, ערביות, בתחום הספורט, כלכלה, חברה, צבא. עשינו את זה תוך וואו, כדי כמובן המלחמה.
אז כן, ושוב, אני אתן דוגמה אחרת, הזכרתי את הקשיבי בקולי, נעשה פרויקט מאוד מעניין עם גוף בשוויץ ובשיתוף עם חברת מייקרוסופט כן, של לייצר צ'טבוט, קוראים לצ'טבוט סופיה צ'אט, כן, שהוא צ'אט דיסקרטי שבעצם מאפשר לנשים לדווח על מעשה אלימות משפחתית במגוון שפות, וואו, וגם פה אפשר כמובן לבוא ולמדוד לא רק את רמת המודעות, את כמות השימוש בצ'אט הזה שבעצם עוזרת לנשים להתייעץ. לפעמים נשים לא יודעות למי לפנות, עם מי להתייעץ, והצ'אט הזה בעצם אומן כדי לתת סוג של עזרה ראשונה לנשים בצורה דיסקרטית, הוא לא מותיר עקבות, זאת אומרת הבן זוג האלים לצורך העניין לא ידע שדיברו עם הצ'אט, הוא מוחק בעצם את העקבות הדיגיטליות. אז גם פה אפשר לדבר על מדדים של כמות שיחות או מדהים, מודעות או באמת עזרה, תכלס, כמה וואו. אפשר לעזור. וואו, איזה סיפור מדהים. באמת אפשר ממש לראות איך אתם מצליחים לייצר חיבור נכון בין טכנולוגיה לערכים שבאמת עושים את השינוי. ואני ככה תוהה איך מצליחים לשכנע את המשקיעים ואת בעלי המניות שההשקעה בפרויקטים חברתיים היא לא רק nice to have, אלא באמת משהו שגם משתלם ברמה העסקית. אז אז תראי, אז קודם כל זה בצורה מוצהרת חלק מה-DNA של החברה, זאת אומרת זה מופיע מדהים. במצגות שלנו בבורד וכאילו מול הדירקטוריון וזה נמצא שם, זאת אומרת זה ואם לא זה לא משהו היה שם, שהוא, זה כנראה לא היה קורה גם. אני מסכים כי זה דורש, כן, זה לא דבר שהוא נעשה כלאחר יד. כן. כל פרויקט כזה, אני אזכיר שוב את שירן ואני אמשיך להזכיר אותה, זה פרויקטים של מדהים. חודשים ואפילו יותר מחודשים. מהמם, אז יש הרבה מאוד תשומות שהחברה משקיעה בהם, גם בכסף, גם במשאבים, גם בטכנולוגיה, לפעמים זה דורש פיתוחים מיוחדים לטובת הפרויקט, וזה נמצא שם ואנחנו מאוד גאים בזה. מדהים. ואני באמת מאמין שטוב מביא לטוב, זאת אומרת כשאנחנו גם לוקחים את זה לפן העסקי מהמם, ואנחנו מוכרים בעיקר לחברות גדולות, בעיקר בצפון אמריקה ובשווקים מרכזיים באירופה, מהמם. רוב הארגונים רוצים לעבוד עם חברות שעושות טוב, הן מסתכלות על הדברים האלו, על הפן האתי, על אבטחת הנתונים, באמת על הערכים של החברה, והעולם של AI הוא מערב פרוע, ואם בתוך המערב הפרוע אני יכול להיות סוג של, אני לא אגיד שריף, אבל הוא סוג של אהה, סמן ימני ברמה הערכית, אני חושב שזה דבר שגם מייצר לנו כסף, מייצר לנו הכנסות, זה מזין את עצמו. זה לגמרי. נקודה ראשונה. ונקודה שנייה, מהמם, מאחר והנושא של בינה מלאכותית הוא גם נושא מהמם. שבחלק מהמקרים הוא יכול להיות גם שנוי במחלוקת, דווקא פה יצירה של או קביעה של סטנדרטים גבוהים באיזשהו מקום היא גם מבדלת את החברה, ושוב הבידול הזה יכול לבוא ולייצר לנו גם ערכים נוספים גם בפן המסחרי. שוב זה לא מה שמוביל, מדהים. זה יכול כן. להיות ערך מוסף. מהמם, והנקודה הנוספת שאולי אפשר לחשוב עליה זה אם באמת הצלחנו למצוא איזושהי התאמה בין הפתרונות שלנו לצרכים אמיתיים של השוק, אפשר לחבור גם לגוף מסחרי, באמת גם לייצר מזה קו עסקי, זאת אומרת קו נגיד פתרונות לאנשים שהם כבדי שמיעה, אוקיי? והם לא יודעים, זאת אומרת, אבטרים מדברים, אפשר לקרוא שפתיים, או כן. שימוש בשפת סימנים, או אנשים שהם חולי ב-ALS, או באמת אנחנו גם מדי פעם משתפים פעולה עם ארגונים מהמם, שמקדמים פתרונות לאנשים שהם אוטיסטים ובני המשפחות שלהם, זאת אומרת כל מה שקשור מהמם. בערך מוסף שאבטרים יכולים לתת, אנחנו שם, ואם אפשר גם לבוא ולהרוויח כסף מזה, אז מבחינתנו זה בונוס, כי הכסף הזה יוכל לאפשר לנו לייצר פתרונות יותר טובים, ואנחנו בעצמנו משתמשים הרבה פעמים בטכנולוגיה שלנו כדי להעלות מודעות. הזכרתי מקודם את נושא האוטיזם, אז כן. ביום יצירת המודעות העולמית הבינלאומית לאוטיזם האחרון יצרנו אבטרית שבעצם אימנו אותה על אוטיזם, על התסמינים, על דרכי טיפול וכולי וכולי, ובעצם הנגשנו אותה בעצם לציבור הרחב דרך הרשתות חברתיות, והזמנו בעצם אנשים לבוא ולשוחח עם האבטרית וללמוד יותר, כי יש המון חוסר ידע וגם אפילו בורות בחלק מהמקרים. אז גם אנחנו בעצמנו משתמשים בטכנולוגיה הזאת כדי לייצר מודעות לפרויקטים, מיזמים שחשובים לנו.
מהמם, זה באמת מרתק ככה לשמוע איך החוכמה העסקית שלכם באמת מייצרת ככה שילוב מאוד מעניין בין טכנולוגיה להשפעה חברתית. ובתוך כל זה אי אפשר שלא לחשוב על האתגרים שלכם. ואני ככה באמת סקרנית לשמוע איפה האתגרים הכי גדולים שאתם נתקלים בהם כשאתם משלבים בינה מלאכותית בפרויקטים שלכם. זה בעצם יותר אתגר טכנולוגי, או שזה עניין של רגולציה, או כן. דווקא לשנות את האופן שבו אנשים תופסים את זה. ואיך בתוך כל זה אתם דואגים שהשימוש בטכנולוגיה יישאר אתי ואחראי, במיוחד כשהרגולציה כל הזמן משתנה. נכון, אז אני באמת מרגיש שבאיזשהו מקום, אה, לא יודע, אולי זכות זה מילה גדולה מדי, אבל באמת הזדמנות באמת מדהימה להיות בחזית של העולם הטכנולוגי, עולם הבינה העסקית ברמה העולמית. זה מאפשר לנו, אחד, ללמוד הרבה מאוד על השוק ועל הצרכים המתפתחים של הלקוחות שלנו, וזה אחד האתגרים. זה לסלול את הדרך לראשונה, זה להיות חלוצים מהמם. בתחומים, והרבה פעמים לקוחות לא יודעים בכלל מה אפשר לעשות עם הטכנולוגיה, אז נכון. אנחנו הרבה פעמים בעצם משקיעים לא מעט משאבים לחשוב יחד עם הלקוחות, יחד עם השותפים שלנו, וכמובן בתוך חברה עצמה, לאן עוד אפשר לקחת את הטכנולוגיה הזאת. הזכרתי בתחילת השיחה שלנו את האבטרים האינטראקטיביים, כן. שיפור של חוויית לקוח. היום אהה. אנחנו ברוב המקרים נכנסים לאתרי אינטרנט, מדברים עם מישהו צ'טבוט לא מאוד מתוחכם, אבל אם במקום צ'טבוט רגיל אני אוכל לייצר אבטר שידבר איתי בשפה שלי, כי הוא מזהה מאיפה שהגעתי כרגע מישראל, הוא ידבר בעברית, ואם הגעתי מיפן הוא ידבר איתי ביפנית, והוא יוכל כן. לתת לי אינפורמציה, וזה מה שקורה, זה טכנולוגיה קיימת כבר, והוא יוכל בעצם לעזור לי במידע ולנהל איתי שיחה, ואולי אפילו להיות אמפתי אליי. אז זה יכול בעצם לשנות את כל עולם חוויית הלקוח, תמיכת הלקוחות, ואנחנו כרגע מעורבים בלא מעט פרויקטים מהסוג הזה, בעיקר בעולם, וזה מסוג האתגר, כי מצד אחד יש טכנולוגיה מדהימה, מצד שני נכון. אנחנו צריכים בעצם לפתוח אפיקי מחשבה חדשים, מה אפשר לעשות איתם. ממש. אז זה אתגר טוב, זה זה אתגר אתגר. טוב, אבל זה אתגר. נכון, זה אתגר הזכרנו, נכון, כן, כן. הזכרנו מקודם כמה פעמים את נושא הרגולציה, מהמם. אז אנחנו באמת קיבלנו החלטה עקרונית שאנחנו נמצאים בצד הטוב של העולם, אז אנחנו רק מוודאים ומשקיעים בלא מעט, גם בתהליכים פנימיים וגם בשימוש בכלים טכנולוגיים כאלו ואחרים כדי להבטיח שימוש בטוח בטכנולוגיה שלנו, קוראים לזה Responsible AI. אנחנו גם חברנו לכמה גופים נוספים שבעצם קוראים אפילו לרגולציה, קוראים להסדרה לתחום הזה, זה אפילו סוג של כביכול ניגוד אינטרסים שחברה מסחרית אומרת לא, אנחנו רוצים לייצר רגולציה לשוק, כן. אבל אנחנו באמת מאמינים שזה מה שצריך לעשות. אנחנו מדהים. מאמינים גם שארגונים לא היו מאמצים את הטכנולוגיה הזאת אם לא היו מרגישים איתה בטוח, וגם אני בתור אבא חד יש לנו משמעית. שתי בנות, לא הייתי רוצה שהבנות שלי יחיו בעולם שלא ידעו מה אמיתי ומה לא אמיתי, לגמרי. וזה חלק מהאחריות שלנו, ככה אנחנו חלק תופסים את זה. מהאחריות, וזה באמת דורש הרבה יצירתיות והרבה גמישות, ואתה יודע ככה, אני חושבת על זה שאני גם, מעניין אותי לשמוע לגבי חברות שלא עוסקות בטכנולוגיה ברמה שלכם. האם הם, איך אתה רואה את זה? האם הן יכולות להתחיל לשלב AI למטרות של ESG בעשייה שלהם, או ש... כי אתם ככה באמת ברמה טכנולוגית מאוד גבוהה, אז לחברות שהן כאילו פחות ברמה הזאת, הם יכולים כן. גם כן לשלב את העשייה הזאת? אז בוודאי שכן, ואני יכול לתת כמה כיוונים. אחד מהמם. מהמוצרים שיש לנו שאנחנו מציעים, הוא נקרא וידאו טרנסלייט. וידאו טרנסלייט זה היכולת לקחת וידאו קיים, נגיד אנחנו כרגע מדברים, אני כרגע מהמם. מדבר בעברית, כן, ואת יכולה לקחת בעצם את הוידאו הזה ולתרגם אותו לעשרות שפות בתוך 2-3 דקות. אז מעולה. בוא ניקח את זה בעולמות ה-ESG, אם אני חברה גלובלית ואני רוצה בעצם להנגיש את התכנים שלי לשותפים שלי, ללקוחות שלי, למשקיעים שלי בכל העולם, במקום לצלם את אותו סרטון 30 פעם או לשים כתוביות, אני יכול לצלם אותו פעם אחת ובעצם להעביר את המסר הזה בצורה סקלבילית. אז זו דוגמה אחת. מהמם. דוגמה אחרת זה בעצם, ואני אתן דווקא דוגמה מחברה ישראלית, קרן הון סיכון גדולה מאוד שנקראת פיטנגו, אהה, גם אחת המשקיעות ב-DID, כן. ובתור קרן הון סיכון היא עוסקת גם בעולמות ה-ESG, מהמם. והם יצרו, פיטנגו יצרו בעצם אבטרית, מהמם. שקוראים לה סם, יש לה שם, מהמם. ויש לה אישיות ויש לה אופי, כן. ואימנו את סם על עולם ה-ESG של פיטנגו, ובעצם הטמיעו את סם האבטרית
אהה, בתוך האתר שלהם, בעצם הסקשן של אזור ה-ESG, ומי שייכנס לאתר של פיטנגו, לחלק של ESG, יוכל לדבר עם סם האבטרית, ולשמוע ממנה מה פיטנגו עושה בעולמות איזה ה-ESG. מעולה, מדהים. ולייצר אינטראקציה בזמן אמת, וכמובן מי שבעצם עומד מאחורי הטכנולוגיה, זאת אומרת הגוף שמתפעל ומאמן את האבטרית, במקרה הזה פיטנגו, מקבלים כן, גם מאיתנו, בעצם יש להם גישה בעצם לאנליטיקות של הסוג השיח, האם אוהבים את המותג שלי, האם איזה שאלות חוזרות על עצמם וכך הלאה, ואפשר להפיק מזה הרבה מאוד תובנות. אז מדהים. ESG זה עולם תוכן מרתק, מעניין, ולגמרי AI יכול לעזור שם. זה מעולה, ובאמת ככה חשוב שחברות יבינו שהן לא חייבות להיות מומחיות גדולות ב-AI בשביל לשלב את זה בצורה ככה כל כך חכמה. ולסיום, מעניין אותי ככה לשמוע אה, מה הלקח הכי חשוב שלמדת על החיבור בין עסקים לערכים? משהו שאולי היית רוצה לשתף או לתת טיפים ליזמים צעירים. אה, אני אגיד, אני לפני היזמים צעירים, או לא צעירים, כן, יזמים באופן כללי, אבל קודם כן, כל תקשיבו לבטן שלכם וללב שלכם, כאילו וואי, הכי חשוב. זה הלקח שלי. כן, לקחתי כמה פניות פחות טובות שלא הקשבתי לאינטואיציה שלי, אז כאילו זה באופן וואלה, כללי להקשיב, ואני כן מחפש את החיבור הערכי, אני בתור בן אדם, בתור עובד, למשימה, לחזון של החברה, וכן, יהיו חברות שאני לא אסכים לעבוד בהן, כי זה לא מתחבר לאני שלי. אני חושב שההלימה טיפ הזאת מאוד חשוב. בין הפשן לבין ה-values והניסיון הוא שילוב טוב, וכשיש את המאץ' הזה אז זה טוב לכולם, זה טוב זה באמת לכולם. טוב לכולם. עכשיו לגבי עבודה עם יזמים צעירים, אני מציע להם להיות מיינדד לדבר הזה, זאת אומרת להיות קשובים לדבר הזה. הזכרתי מקודם הנושא של האתיקה ופרטיות והאבטחה, הם דברים שתופסים יותר ויותר מקום, גם בהחלטות עסקיות, שהעולם העסקי הוא עולם בדרך כלל, הוא ברובו ציני, הוא קר, הוא מאוד כאילו עולם של מספרים, זה קורה, כן? זה נכון, זה העולם. אבל, אבל זה לא תמיד הדבר שרק הוא מוביל את ההחלטות. יש כן, דברים נוספים, זה מאוד מאוד תלוי באמת באופי של החברה ובאופי של ההנהלה של החברה ובאופי של המשקיעים וכולי וכולי, אז קודם כל להיות מודעים לזה שבסוף, בסוף, בסוף, בקצה של המספר יש בן אדם ויש עולם תוכן, ולפעמים, לא לפעמים, אפילו בחלק גדול מהמקרים, גם אם לא מדברים עליהם, ההחלטות העסקיות נעשות על בסיס בדיוק הדברים האלו, הדברים שהם כביכול סמויים מדהים, מהעין, אבל נכון. לא סמויים מהלב, להיות מיינדד לזה, פשוט להיות קשובים לזה, ולפתח גם את העטיפה הערכית לפרודקט, למוצר. אהה. אני חושב שזה יהיה דבר מאוד מאוד חכם ליזמים צעירים לעשות בתחילת הדרך. איזה טיפים מצוינים, ובאמת אני רוצה להגיד לך תודה ענקית על הזמן והשיתוף, על הידע והניסיון שלך. באמת היה מרתק מאוד לשמוע איך אתם ב-DID משלבים גם חדשנות טכנולוגית עם אימפקט חברתי אמיתי, דברים כל כך מרגשים ומצמררים, והפרויקטים שלכם לא רק מתקדמים, הם גם מאוד משפיעים, הם משנים חיים, משנים מציאות. ואני בטוחה שהמאזינים קיבלו המון השראה. תודה על העשייה המשמעותית שלכם, ואני ממש סקרנית ומחכה לראות עוד לאן תגיעו. אז נראה שהשמיים לא הגבול אצלכם. אנחנו מאתגרים את עצמנו כל יום מחדש, ושוב, שרית, אני רוצה להודות לך שהזמנת אותי ועל ההזדמנות לבוא ולספר תודה לך. קצת מהסיפורים של DID, ואני רוצה לחזור ולהודות לשירן ולכל הצוות של DID ולמייסדים שבעצם עומדים מאחורי הטכנולוגיה. אני כרגע שגריר, מדהים, ומקדישים לזה באמת הרבה מחשבה ומשאבים כדי לעשות עוד קצת טוב בעולם. מדהים. איזה סיומת מרגשת. תודה גדולה, תומר. תודה.